לפני שאתה מסרטט, מהנדס את הסרטון שלך, אתה עושה מחקר. אתה יודע את הנישה שלך, אתה יודע את הקהל שלך, אתה יודע מה הוא מחפש, ואתה רוצה, נגיד עכשיו, בוא נעשה תכנון סרטון, סתם אני אזרוק לדוגמה, משהו שאנשים מחפשים בנישה שלי, אוקיי? אז פאנל מבודד זה משהו חדש, לא חדש, זה קיים כבר הרבה שנים בשוק, אבל זה, עכשיו זה התחיל, קיבל את הפיק העצבני שלו, ושמתי לב לזה בתחום שאני עובד בו, ואז התחלתי לעשות את הסרטונים לפי ההרגשה ששמתי לב, ובואו תראו מה גיליתי פה. אתה מתחיל לדוגמה פאנל מבודד, אתה רואה הדבר הראשון שיוטיוב לבד מציע לך, אני רשמתי רק פאנל, הוא כבר משלים לך את המשפט, פאנל מבודד, עשה זאת בעצמך. זה המילה הראשונה, אחר כך פאנל מבודד, אחרי זה קרוז לא קשור, ואז יש לך פאנלים מבודדים בבנייה עצמית, ואז יש לך פאנל מבודד גג, פאנל פולימרי התקנה, זאת אומרת כל המילים שמופיעים פה, אנשים מקלידים בדיוק את זה בתוך התבנית, זאת אומרת ככה הם מחפשים משהו. עכשיו אתה הולך ונכנס, פאנל מבודד ורואה מה יש שם. טוב, בואו ננסה מנקוגניטו רגע. שנייה. אוקיי, אז אתה לוחץ, פאנל מבודד. הנה, עוד פעם, זה זורק לי, פאנל מבודד, עשה זאת בעצמך. אתה לוחץ, והנה תראו, גם באינקוגניטו אין אף אחד, כאילו תראו, כל העמוד הראשון זה אני. שימו לב לזה. ואיזה מפלצת זה. עכשיו, גם אם אני אלך לגוגל, בואו ניכנס סתם לגוגל ונרשום בגוגל, פאנל מבודד, עשה זאת בעצמך. אוקיי? רשמתי בחיפוש בגוגל, גוגל ש... תראו, בסרטונים מופיע ראשון, לפני אתרי אינטרנט, לפני פרסומות, לפני הכל, מופיע לך הסרטון שלך. למה? כי בנית אותו בצורה נכונה. אני גם כתבתי את המילות מפתח הנכונות, אני עשיתי את התגים הנכונים, אני שיתפתי את זה בתיאור הסרטון, אני הכנסתי את זה לכותרת הסרטון, אני דיברתי על זה בסרטון, ובנוסף לזה הראיתי את זה בסרטון. אתה צריך להקפיד על כל הדברים האלה, שמה שאתה אומר, מה שאתה כותב, מה שאתה מראה, מה שאתה מתכוון אליו, זה מה שיש. ויוטיוב יודע לזהות את כל הדברים האלה. גם אם אתה לא מדבר ומראה תמונה, הוא יודע מה זה התמונה הזאת. זאת אומרת, אם אתה מדבר על X ומראה תמונה Y, הוא יודע שאין פה התאמה. אז שימו לב בדברים האלה, זה חשוב. עכשיו הנה, תראו רק את הכוח הזה שגוגל באינקוגניטו מציע אותי ראשון צפייה לאנשים, ולא סרטון אחד. כל הארבע שלי. ומעבר לזה הוא גם מפרט לאנשים תכנון מלא מאפס עד למחסן מוכן. עם מה מומלץ לחתוך פאנל מבודד, גג לפאנל מבודד, תגובה לשאלה בקשר לגג פאנל. אני רוצה להגיד לאנשים שאני מגיב לכם, חבר'ה אני מדבר איתכם, חבר'ה אני עוזר לכם, יש לכם משהו, יש לכם שאלה, תפנו אליי, תכתבו לי בתגובות, תתחברו לפייסבוק, אני גם על זה אסביר, תתחברו לשם, תיצור אינטראקציה עם אנשים, תיצור קשר עם אנשים, תיצור דברים עם אנשים. המטרה שלך ביוטיוב ובגוגל, שאנשים מפספסים אותה, שהם חושבים שזה נועד בשביל להפוך אותך לכוכב, לאוטוריטה, לכל מיני שיט כזה. אנשים לא צריכים כוכבים, אנשים לא צריכים אוטוריטות, זה לא מעניין אף אחד, אנשים צריכים עזרה. השאלה, אתה יכול לעזור לי או לא יכול לעזור לי? זה המפתח. תמיד תחשוב קודם כל על הצופה, אחר כך על עצמך, אחר כך על הערוץ. הדבר הראשון שצריך להיות בעיניך זה הצופה. איך אני עוזר לצופה, איזה בעיה אני פותר לצופה, איך אני מקדם אותו, ומה אני יכול לתת לו. עזוב מה אני מקבל, עזוב למכור, עזוב להירשם. קודם כל תעשה את הסוויץ' הזה בראש שלך, הצופה. מה אני עושה שעוזר לו ושפותר לו בעיה. זה דבר חשוב. עכשיו בקשר לחיפוש שהייתי בו, אתה מקליד פה למשל פאנל, אוקיי? פאנל מבודד, עשה זאת בעצמך, לחצת, נכנסת. עכשיו יש תוכנה VidIQ ויש תוכנת YouBody. פה אתם רואים את הטבלה ואני יכול לראות פה מה הציון למילה הזאת, כמה מחפשים אותה, כמה היא טובה, ואתם רואים המילה הספציפית הזאת, ואז אני יכול ללחוץ פה, click for weighted. מופיע לי הטבלה הזאת, זאת אומרת יש לי ציון unweighted וציון weighted, זאת אומרת
להתייחס בקשר לערוץ, או לתת לך ציון כללי גלובלי של יוטיוב. אתה צריך להסתכל על וייטד שזה בהתאמה לערוץ שלך. זאת אומרת, אני אופיע פה טוב, אתה תמיד רוצה להגיע למצב שהמילות מפתח שלך בקו הצהוב והירוק, כן, בעתיד אתה תגיע למילות מפתח כתומות, אני אשתף אתכם גם על בין האדום לכתום. אתה רוצה להגיע למילות מפתח האלה, כי שם זה בעצם המילות מפתח עם החיפושים הגדולים ועם הטראפיק הגדול. על ההתחלה קשה להגיע לשם ולהופיע במקומות הראשונים, אבל אתה כן תמיד צריך לאתגר את הערוץ שלך, לקחת להשתלט על מילות מפתח שהן יותר גבוהות ממך ולדחוף את הערוץ קדימה. איך לבנות ערוץ מנצח ולהכניס כסף מההתחלה? בשביל לעשות את זה, דבר ראשון, קודם כל, אתה צריך לבחור. 3, 2, 1.